ערב טוב לכולם, ואנחנו שמחות שאתם מצטרפים אלינו לערב לימוד הזה, אנחנו רוצות להיות כאן. אני אסתר, בשנה הבאה, יחד עם אביטל, שתכף תציג את עצמה, אנחנו ננהל את המדרשה הישראלית שנפתחת בפרדס חנה. זהו, ברוכים הבאים. שלום לכולם, ערב טוב. אני אביטל, באמת ככה כמו שאסתר אמרה, שנה הבאה נפתחת מדרשה חדשה, מדרשה ישראלית, מדרשה מעורבת לבנות דתיות ולא דתיות, ובעזרת השם אנחנו נצא לדרך. זהו, אז אנחנו מתכנסים פה הערב ללימוד קצר, אומנם בזום, אבל אנחנו מקווים שבכל זאת יהיה מוצלח. אנחנו רוצים לצלול טיפה לספר עזרא, לפרקים ת' וי', ולהתעסק באיזושהי סוגיה שאולי קצת פחות מוכרת ומפורסמת, שעוסקת בפולמוס שהיה סביב ניסויים לנשים נוכריות. אנחנו נשתף עכשיו מסך, ונתחיל. ככה יש פה סוג של קריקטורה כזו, של גירוש הנשים הנוכריות, ובאמת זה ממש הביטוי, וזה המושגים שאנחנו נעסוק בהם, על הסיפור הזה של גירוש של נשים נוכריות שהתחתנו. אז אנחנו מתחילים, דווקא אני פותחת בפרק ת' בעזרא, בכוונה לא מפסוק א', ואני רוצה שנראה מה התגובה של עזרא, וננסה להבין, כאילו, האם התגובה שלו מתאימה, מותאמת לסיטואציה. וכשומעי את הדבר הזה, קראתי את בגדי ומעילי, והמרתה משיער ראשי וזקני, והשבה משומם. ואליי יאספו כל חרד בדברי אלוהי ישראל על מעל הגולה, ואני יושב משומם עד למנחת הערב. ובמנחת הערב קמתי נטעניתי, ובקוראי בגדי ומעילי, והכרעה על ברכי, והפרסה כפיי אל אדוני אלוהי. ואומרה אלוהי בושתי ונחלמתי, להרים אלוהי פני אליך, כי אבונותינו רבו למעלה ראש, ואשמתנו גדולה עד לשמה. אז באמת אנחנו רואים בשלושה פסוקים האלה, תגובה מאוד מאוד דרמטית של עזרא, אנחנו רואים שהוא מתאבל, שהוא קורא את הבגדים שלו, שהוא מורט את השיער, שאנשים ניגשים אליו, הוא לא אוכל, הוא בצום, הוא קורע, הוא משתחווה, הוא אומר, אני מתבייש אפילו לפנות לאלוהים. ובאמת זאת שאלה, כאילו, מה מעורר תגובה כזו עצובה, נסערת של עזרא בימי שיבת ציון? אז נחזור עכשיו רגע לפסוקים הראשונים, וזה בעצם האירוע. וכחלות אלה ניגשו אל היסרים לאמור, לא נבדלו העם ישראל והכהנים והלוויים מעמי הארצות, כתועבותיהם לכנעני, החיטי, הפריזי, היבוסי, העמוני, המואבי, המצרי והאמורי. כי נשאו מבנותיהם להם, מבניהם, והתערבו זרע הקודש בעמי הארצות. ויד השרים והסגנים הייתה במעל הזה ראשונה. באים שרים אל עזרא ומספרים לו שבעצם יש לנו פה תופעה מאוד מאוד רחבה של נישואי תערובת. שעם ישראל, ובתוכם גם הכהנים, וגם הלוויים, וההנהגה, והסגנים, והשרים, כולם, לוקחים נשים שהן נשים נוכריות, שהן מבנות הכנעני, הפריזים, תושבי הארץ. ויש פה איזה ביטוי שהם התערבו בזרע הקודש, איזה ביטוי באמת שהוא קצת חדש לנו, אני לא בטוחה שהוא מופיע בעוד מקומות לפני עזרא. הדבר הזה, ההבנה הזאת, שבעצם יש לנו פה נישואי תערובת בפמות כזו גדולה שחולשת על כל האוכלוסייה, גורמת לתגובה הזאת של קריאת הבגדים, של התענית, של האבל שעזרא נמצא בו. ואחרי שאנחנו רואים את הדבר הזה, בעצם יש פה תפילה מאוד ארוכה של עזרא, ואני לא נקרא ממש את כולה, אבל אני כן ככה גם הדגשתי במצגת שתוכלו לראות, מימי אבותינו אנחנו באשמה. גדולה, עד היום הזה ובעוונותינו, ניתנו אנחנו, מלכנו, כהננו ביד מלכי הארצות בחרב, בשבי, בביזה ובבושת פנים כיום הזה. ואתה כמעט רגע הייתה תחינה מאת אדוני אלוהינו, להשאיר לנו פליטה, לתת לנו יתד במקום קודשו, להאיר עינינו אלוהינו ולתתנו מחייה מעט בעבדותינו, כי עבדים אנחנו ועבדותינו לא עזבנו אלוהינו, ויעת עלינו חסד לפני מלכי פרס, לתת לנו מחייה לרומם את בית אלוהינו. זאת אומרת, עזרא אומר, אנחנו ממש כל הזמן חוטאים, כל הזמן פושעים, וסוף סוף אלוהים מחה לנו ונתן לנו ככה איזה פליטה, ואנחנו חוזרים לארץ, ואנחנו חוזרים לפה,
ועדיין תראו איך אנחנו מתנהגים, מה נאמר אלוהינו, פסוק יוד, אחרי זאת, כי עזבנו מצוותיך, אשר ציווית ביד עבדיך הנביאים, ואנחנו מגיעים לארץ הזאת, בפסוק יוד ב', ואתה בנותיכם, אל תיתנו לבניהם, ובנותיהם, אל תישאו לבניכם, זה היה החוק, זאת אומרת, אנחנו הולכים נגד החוק שלך, ואנחנו מתחתנים עם עמי התואבות האלה, ויש לנו אשמה גדולה, ובאמת התפילה של עזרא מראה בושה גדולה, הוא מתבייש במעשים שלהם, חרטה גדולה, וגם ככה איזה כפיות טובה, אלוהים נותן לנו את ההזדמנות הזו, ואנחנו עוד פעם מפשלים, ועוד פעם לא הולכים בדרך אדוני. אז זו התפילה של עזרא, ובעקבות התפילה הזו בעצם אנחנו עוברים לפרק י', כהתפלל עזרא וכהתוודתו, בכו ומתנפל לפני בית האלוהים, גם כן, ממש, דרמטיות גדולה, הוא בוכה, הבכי שלו גורם לעם להגיע, נקבצו אליו מישראל קהל רב מאוד, אנשים ונשים וילדים, כי בכו העם הרבה בכו, הם כולם יושבים שם ובוכים. ויען שכניה בן יחיאל מבני אילם, ויאמר לעזרא, אנחנו מעלנו באלוהינו, ונשב נשים נוכריות מעמי הארץ, ואתה יש מקווה לישראל על זאת, ואתה נפרוט ברית לאלוהינו, להוציא כל נשים והנולד מהן, בעצת אדוני והחרדים במצוות אלוהינו, וכתורה יעשה, קום כי עליך הדבר, ואנחנו עמך חזק ועשה. אז בעצם, אחרי שהם בוכים ומתאבלים בזה, מגיע השכניה, ואומר לעזרא, תקשיב, אנחנו בוא נקרות ברית חדשה עם אלוהים, בוא נגרש מעלינו, נוציא מעלינו את כל הנשים הנוכריות, ואת כל הילדים שנולדו להם, כי אנחנו בעצם חרדים לדבר אדוני. ובאמת עזרא קם ויקום עזרא וישבה את שרי הכהנים, הנביאים וכל ישראל לעשות כדבר הזה וישבעו. אנחנו רואים פה איזשהו טקס של שבועה שהם מחליטים, זהו אנחנו מגרשים עכשיו את הנשים הנוכריות. ויקום עזרא מלפני בית האלוהים וילך אל משפט יוחנן בן אלישי וילך שם לחם לא אכל ומים לא שתה כי מתאבל על מעל הגולל. ויעבירו כל ביהודה וירושלים וכל בני הגולל, יקבץ ירושלים, עכשיו בוא נזמן את כולם, בוא נקרא לכולם. וכל אשר לא יבוא לשלושת הימים, כעצת השרים והסקנים, יחרם כל רכושו, והוא ייבדל מקהל הגולל. אנחנו עכשיו הולכים לעשות איזשהו תיאור של הסטטוס שיש פה, של הנישואי תערובת, אנחנו קוראים לכולם להצטרף אלינו, אבל מי שלא יגיע תוך שלושה ימים, יש לנו גם איך ככה להוקיע אותו מהקהילה, אנחנו הולכים להחרים לו את הרכוש, הוא חייב להגיע, ובעצם העם יתקבץ לירושלים, ויקבצו כל אנשי יהודה ובנימין ירושלים לשלושת הימים, הוא חודש התשיעי והעשרים בחודש, אנחנו מדברים על חודש כסלב, וישבו כל העם ברחוב בית האלוהים, מרעידים על הדבר ומהגשמים. יש לנו פה תיאור מאוד מאוד חדום משמעי, שהעם יושב ברחובות ורועד, ממה הוא רועד? מהגשמים, מהקור, אנחנו בחודש כסלב, או שהוא רועד מפחד ממה יעלה בגורלו, שעכשיו יחרימו לו את הרכוש, ושצריך עכשיו לגרש את הנשים, הנוכריות, את הילדים, מה אנחנו עושים עם האירוע הזה. אז באמת העם ככה רועדים. ויקום עזרא הכהן, ויאמר אליהם, אתם מעלתם, ותשיבו נשים נוכריות, להוסיף על אשמת ישראל, ומסביר להם, זה הפשע שלכם, חתנתם עם נשים נוכריות. ואתה תנו תודה לאדוני אלוהי אבותיכם, עשו רצונו, היבדלו מעמי הארץ ומן הנשים הנוכריות. ויענו כל הקהל ויאמרו קול גדול, כן כי דברך עלינו לעשות. והעם באמת אומר, אין בעיה, בסדר, אנחנו נעשה את זה. האם העם מסכים עם עזרא, או שהם עושים את זה בלית ברירה, כי הם פוחדים מהעונש, כאילו קצת קשה להבין מתוך הסיטואציה הזו. אבל העם רב, והעת גשמים, ואין כוח לעמוד בחוץ. והמלאכה לא ליום אחד ולא לשניים, כי הרבנו לפשוע בדבר הזה. כאילו אנחנו פתאום רואים את הקושי בביצוע הגירוש. אומרים לנו, יש פשוט כמות ענקית בעם שצריך לעשות את הטקס גירושים, ולחפש את המשפחות, לגרש את הילדים, את הנשים, וגם לעמוד בחוץ, כאילו בקור, כאילו של החורף, של ירושלים. אנחנו לא יכולים לעשות את זה כרגע. יעמדו נשרנו לכל הקהל וכל אשר בערינו, הראשים נשים נוכריות, יבואו לעתים מזומנים ועמהם זקני עיר ועיר ושופטיה, עד להשיב חרון אף אלוהינו ממנו, עד לדבר הזה. זאת אומרת, אתם מחליטים, אי אפשר לעשות את זה כרגע, נורא מסובך, מאוד לא פרקטי, בואו נקים סוג של ועדת חקירה, ויגיעו השרים, ויגיעו הזקנים והשופטים,
יעברו בית בית, לפי העיר, לפי הכפר, ויראו איזה משפחות, מה בדיוק צריך, בואו נמפה את האירוע, לפני שאנחנו לא נצליח לגבש את כולם כרגע. אז זה ככה, אנחנו רואים גם את הקושי הפיזי בביצוע של התוכנית הזו. אז עכשיו ככה שקראנו את הסיפור, ואנחנו פתאום שומעים על איזה אירוע כזה, שאחרי שיבת ציון של גירוש אנשים הנוכריות, בואי תעשי לי ככה, תעבירי את השקף אביטל, יש לנו את עוד ככה את הפסוקים האחרונים, אחרי נתן בן עשהאל, שהוא עומד על זה שיעשו את זה, עמדו על זאת, אז אנחנו לא יודעים כאילו האם הם עמדו על, כאילו על תפעלו את האירוע הזה, או האם התעקשו שזה יקרה עכשיו, ויעשו כן בני הגולה, ויבדלו עזרא כהן אנשים ראשי אבות לבית אבותם וכולם בשמות, וישבו ביום 11 לחודש העשירי לדריווש הדבר, ויחלו בכל האנשים, הישיבו נשים נוכריות עד יום אחד בחודש הראשון. זאת אומרת, הם נותנים איזו תקופת זמן לעשות את הדבר הזה, לגרש את הנשים הנוכריות. אז זהו, אז אחרי שככה מהר מהר עברנו על הפסוקים, האם עזרא פועל באופן מוצדק? אז אביטל, מה את אומרת? אז באמת, יש פה שאלה. נגיד שככה, אני ואסתר הכנו את השיעור, וכל אחת הלכה וקראה ועינה, ואז חזרנו לדבר על זה ביחד, היינו ככה, היה לנו איזה פער בינינו, אני קראתי את הפסוקים, וזה לא פשוט, זאת אומרת, הדרישה הזאת היא לגרש נשים, ילדים, בטח היו שם זוגות שכבר כמה שנים טובות חיו ביחד, אולי גם חיו חיים טובים ביחד, ולבוא ולגרש זה באמת משהו מאוד מאוד מורכב. עם זאת, פחות הזדעזעתי, זאת אומרת, הדרישה הזאת לא הייתה לי זרה, ולא הייתה לי ככה, זה משהו שאני רגילה לקרוא עליו בתנ"ך, בחז"ל, שהמקום של נישואי תערובת ונשיאת נשים נוכריות בכל מיני תקופות בעם ישראל, הוא באמת ככה משהו מאוד מוקצה, ומשהו שיש איתו בעייתיות מאוד גדולה. ולכן שאני קראתי את הפסוקים ובכלל ככה התעמקתי בנושא הזה של גירוש הנשים הנוכריות, זזתי באי נוחות בכיסא, ומצד שני הייתה לי איזושהי הבנה במקום הזה. אז באמת כמו שאמרתי, הנושא הזה של אי נשיאת נשים נוכריות, אנחנו כבר רואים אותו בתקופה מוקדמת יותר לעזרה, נמצא בספר דברים, ששם בעצם יש ציווי מאוד מאוד ברור על הנושא הזה. אז אנחנו נמצאים בפרק ז' בפסוק א', כי הביאך השם אלוהיך על הארץ אשר אתה בא שמה לרשתה, ונשל גויים רבים מפניך, החיטי והגרגשי והאמורי והכנעני והפריזי והחיבי והיבוסי, שבעה גויים רבים ועצומים ממך, ונתתם השם אלוהיך לפניך, והקיתם החרם תחרים אותם, לא תכרות להם ברית ולא תכינם. ולא תתחתן בם, ביתך, לא תיתן לבנו, וביתו לא תיקח לבנך. כי יסיר את בנך מאחורי ועבדו אלוהים אחרים, וחרה אף השם בכם והשמידך מהר. זאת אומרת, יש פה בצורה מאוד מאוד ברורה, חוק ערב הכניסה לארץ, אתם לא מתחתנים עם הגויים שיושבים בעם ישראל. לא תיקח בן לביתך ולא תיקח בת לבנך, משהו ככה מאוד מאוד ברור, ובפסוק ד' באמת יש את ההסבר, כי נשיאת נשים נוכריות בעצם תגרור אחריה עבודה זרה והתרחקות מאלוהים, והתרחקות ככה מהיהדות ומהברית שקרתו עם ישראל עם הקדוש ברוך הוא, ולכן כשאני קוראת את הפסוקים האלו בעזרה, אני עם האי נוחות, יש בי איזשהו הבנה, יש בי איזשהו רגילות לדבר הזה, כי הוא מאוד מאוד מקועקע בתרבות היהודית. השאלה הזאת, הפסוק ד' פה אצלנו שמדבר על עבודה זרה, באמת מביא אותנו רגע לשאול, האם עזרה, כשהוא מצווה על הגירוש של הנשים הנוכריות, האם זה בגלל שהוא מפחד מעבודת אלילים? ובאמת, כמו שראינו בפסוקים שככה אסתר קראנו ביחד, האמת שזה לא מופיע, כן? הוא לא אומר להם, נגרש את הנשים כי כולכם עובדי עבודה זרה, ותראו איך אתם כבר משוקעים בתרבות שלא לנו.
האמת שזה זה, זה לא מופיע, הוא מתנגד, ונדבר אחר כך גם על ההתנגדות הזאת, אבל הוא מתנגד לזה מתוקף באמת הרצון להיבדל, הרצון לשמור על משהו אחד סגור, ולא כי כרגע יש עבודה זרה בעם, ולא כי הנשים הנוכריות דרדרו אותם לעבודה זרה, זה מפשט הפסוקים. אבל בפרשנות, דווקא כן יש עיסוק בעבודת האלילים, האם היא נמצאת או לא. אז הבאנו פה פירוש של המצודת דוד, על פסוק י' ג', על פסוק י' ג' מעזרה, כן? שהעם ככה מתמהמה בביצוע הגירוש, ומצודת דוד אומר כך, אבל העם הרב, מה זה העם? הוא רב בפשט הפסוקים, הם הרבה מאוד, אבל מצודת דוד אומר, נושאי עבודת כוכבים הם הרבים, ואין כאן בתים להכיל את כולם, והעת היא עד גשמים וכו'. זאת אומרת, מאוד מעניין לראות שדווקא מצודת דוד ממש אומר, העם הרב הזה, אז הרבה בו עובדים עבודת כוכבים. והוא דווקא כן מקשר את ההידרדרות של עם ישראל לעבודת אלילים, עבודת כוכבים, בגלל נישואי התערובת. ולכן, כשאני מסתכלת רגע, עושה איזשהו זום אאוט, יוצאת מהקושי שהוא קושי אמיתי מאוד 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 לגרש נשים, ילדים, יש פה איזה קרע, קרע של משפחה, וכשאני עושה איזשהו זום אאוט, ומנסה רגע להבין את עזרה, שהגיעה מבבל, אולי גם יש לי תפיסה בדלנית מסוימת בבבל, ובעצם רוצה עכשיו לייסד עוד פעם את עם ישראל, שנמצא כרגע במיעוט דמוגרפי, כן? אנחנו אחרי חורבן הבית, אחרי גלות, ומבין שבשביל היסוד הזה, בשביל השמירה הזאת כרגע על העם, יש צורך לענות על השאלה, מי הוא יהודי? מה זה יהודי? יש צורך רגע להגדיר מחדש, כשהתשובה שעזרה נותן זה יהודי שמתחתן עם יהודייה ונולדים להם ילדים יהודיים, ובעצם מנסה באמת לעשות את המיפוי הזה, כמו שראינו בפסוקים, ומתוך המקום הזה בעצם עזרה פועל, מתוך המקום שהוא מחזיק בראש, שזה יכול לדרדר לעבודה זרה, אפילו שהוא לא מדבר על זה בפשט הפסוקים, ומתוך המקום של הצורך לכונן פה כרגע את העם מחדש, להגדיר הגדרות של מי הוא יהודי, הגדרות זהותיות מחדש, שמתאימות בעצם לתקופה שבה הוא נמצא. אז זה ככה איך שאני ראיתי את הדברים. אסתר, תציגי אחת ככה, תפסת את זה. תראו, זה לא זר לי. גם היום אנחנו עסוקים הרבה מאוד בשאלות מי הוא יהודי, ואיזה גיור תופס, ואיזה גיור לא תופס, ומשהו שאנחנו פחות אולי עסוקים בו דווקא בחיים בארץ, אבל ביהדות בגולה, עם מי מתחתנים, ואני ככה, משפחה שלי מצרפת, והאורים שלי עלו לארץ, בטח שיש פה עניין, כאילו מה, אנחנו שומרים, גם כשאני מלמדת את הפסוקים האלה בתיכון, בנות ובנים לא דתיים, אז להרבה מהם זה, כאילו, זה לא נשמע כזה תמוע, כאילו ברור, מתחתנים עם יהודים, זה הגיוני. אבל אם אנחנו רגע חושבים שנייה, כאילו, על, על מעמד האישה, ועל ההשלכות שיש לזה בתוך משפחה, ועל העניין המוסרי בסיפור הזה, אז האי-נוחות היא מאוד מאוד גדולה, והביטוי הזה גם זרע הקודש, שזה הביטוי, ולא חשש שישפיעו ותרבותי וזה, יש פה איזה עניין, אנחנו רוצים להתבדל, יש בנו איזשהו זרע מיוחד, אנחנו לא יכולים להתערב עם עם אחר, והקולות האלה מזכירים, קולות כאילו שיש בהם איזושהי גזענות, איזושהי אמירה שהיא בעייתית, שאני יושבת בה מאוד מאוד בחוסר נוחות, כאילו לא קל לי עם הפסוקים האלה, אז זה ככה המקום שבו אני נמצאת יותר לנוכח המעשה הזה של עזרה. חשוב מאוד להגיד שבימים של עזרה אין גיור. היום יש לנו גיור, היום יש לנו איזשהו פתרון שחזל, כאילו מוצאים לסיפור הזה של נישואי תערובת, מה עושים עם זה. וזה באמת איזשהו ניסיון לענות על הקושי המוסרי הזה, אנחנו לא יכולים לפרק משפחות, אנחנו לא יכולים כאילו להכניס את הדבר הזה של הפירוד, של זרע הקודש, אנחנו לא מתערבבים בכלל, צריך למצוא לזה איזשהו פתרון.
גם מבחינה היסטורית, זאת אומרת, ההיסטוריונים וזה, מדברים על זה שכנראה עזרא לא מצליח בפרויקט הזה, זה לא רק הפסוקים האלה שכאילו יורד גשם ונעשה את זה ונעשה ועדת חקירה, כאילו אנחנו מכירים איך ועדות חקירה פועלות, זה שנים על גבי שנים, לא קורה עם זה שום דבר, אנחנו מקליטות את השיעור ממש בערב ל"ג בעומר, לפני שנתיים, אסון גדול בהר מירון, ומה קורה עם ועדות חקירה, כאילו אנחנו יודעים שזה לא בהכרח כנראה הצליח לעזרה. כן חשוב מאוד לשים לב, אבל שעם כל זה שדיברנו שבספר דברים, יש איסור מאוד חמור על נישואי תערובת, המקרא מלא בנישואי תערובת. בין אם זה יהודה ותמר, בין אם זה אוריה, חיתי ובת שבע, שלמה ונעמה, וכאילו זה פשוט יש אותו, כאילו, והוא לא פסול, אולי בסיפור של שמשון שם, ששמשון רוצה להתחתן עם הפלישתית, וההורים שלו ככה, מה, למה שתתחתן עם מישהי זרה, אבל האמת, כאילו, נישואי תערובת קורים כל הזמן, אז באמת האמירה הזאת של עזרא היא חדשנית, היא כאילו איזושהי תפיסת עולם חדשה, ומציאות חדשה בבית שני. נכון, ואולי באמת, בגלל שהיא חדשנית, ובגלל שהיא, כן, לא היו רגילים בה, אז בעצם שאלנו פה את השאלה, האם באמת עזרא הצליח לגרש את הנשים? אז אני חושבת שלא יודעים, זאת אומרת, אנחנו כן יודעים שוועדת החקירה כנראה התקיימה, וגם שכניה בן יחיאל מאוד מאוד היה ככה להוט שהדבר הזה יקרה, אבל אין לנו, ואחר כך באמת הפסוקים יש רשימה של שמות, הם מפרסמים מי נשוי למי, ויש שם גם כהנים ואנשים מהנהגה ואנשים חשובים שהתחתנו עם נשים נוכריות. אבל אחר כך, כן, בעצם מסתיים ספר עזרא, ואין לנו איזשהו תיאור ממש של הגירוש בפועל, ואין לנו איזשהו תיאור איך זה קורה, אז יכול להיות שזה קרה, יכול להיות שזה קרה באופן חלקי, יכול להיות שרק אנשים מהנהגה, אבל באמת, באמת, הקושי לקיים את הציווי הזה, נעוץ גם בזה שיש פה קושי אמיתי, ממשי, של איזשהו קרב של משפחה, וגם באמת שיש פה איזשהו משהו חדש, ככה כמו שאסתר אמרת, לא משהו שהיו רגילים בו עד כה. ובאמת, ככה אם אנחנו מתקדמות בציר הזמן קדימה לחז"ל, עולה באמת עניין הגיור כמענה לדבר הזה, כבמקום לקרוע את המשפחה ולגרש את האישה, אלא דווקא לקרב ודווקא לחבק ולהכניס תחת כנפי השכינה בעם ישראל. ואין טוב ממגילת רות ולדבר על גיור. ובאמת, הרבה ככה מדברים על זה בעולם המחקר, שמגילת רות היא בעצם איזשהו מענה, והיא נכתבה, כן, אחת המטרות שלה היו עבור לתת איזשהו קונטרה לסיפור הזה של עזרא ולגישה של עזרא. ובאמת, ככל שאנחנו קוראים את מגילת רות, אנחנו באמת שומעים קול אחר, קול שהוא פחות בדלני, קול שהוא יותר מחבק ממרחיק. ויאיר זקוביץ' מתאר את זה בצורה מאוד מאוד יפה, וככה נקרא את זה ביחד. הדרישה לגירוש הנשים הנוכריות עוררה מן הסתם התנגדות חריפה שמגילת רות מבטאת אותה. גיבורת המגילה היא מופת לאישה נוכריה, מואביה, שמואביותה מודגשת חזור והדגש, כן, במגילת רות כל הזמן זה רות המואביה, שהקוצרים מתבוננים ברות, היא תמיד רות המואביה, והיחיד שמצליח לקרוא לה רות ולא רות המואביה הוא בעצם בועז. נקודת המבט עליה היא לגמרי רות המואביה. הדבקה בחמותה שלא על מנת לקבל פרס, דבקה באלוהי ישראל ואף נשבעת בשמו, וסופה שהיא זוכה ומתברכת על ידי השם המעמיד מזירה את דוד מלך ישראל. רות ובועז נעלים גם מגיבורים חיוביים של ספר בראשית, תמר ויהודה, ואפילו מרבקה ועבד אברהם, גיבורי הסיפור המבקש להקפיד על תואר המשפחה והעם. רות המואביה הופכת להיות לאם בישראל. ברכת יושבי השער לבועז אף משווה אותה בגילוי עם האימהות, כרחל וכלאה אשר בנו שתיהם את בית ישראל. רות טובה בעיני אדם ואלוהים. ההשגחה נותנת ברכתה לזיווג בועז והמואביה, ויתן השם לה הריון. הנה, זכתה רות, ושמה ייזכר לעולם כאימה של מלכות. אז באמת, אין סיפור, ככה,
שמעמיד קונטרה מאוד מאוד חזקה לסיפור גירוש הנשים הנוכריות ממגילת רות, ובאמת הרבה טוענים שזו אחת המטרות של המגילה, שלשמה היא נכתבה, להראות שבעצם אולי אפשר גם אחרת, ואפשר לחבק במקום לגרש, ואין ספק שמגילת רות היא הקרקע שעליה אחר כך חז"ל בונים את כל עולם הגיור, ואת כל אפשרות הגיור, לא סתם, כן, שרות אומרת, עמך עמי ואלוהי אלוהייך, אומרים, או, זה מעשה הגיור שלה, הרבה מים עברו בנהר בין הגיור של רות לגיור של היום, אבל אין ספק שמגילת רות היא הקרקע להתמודדות עם הקושי הזה בנסיעת נשים נוכריות, ומה עושים אם כבר זה כן קרה, ואיך מתמודדים עם הדבר הזה שבעצם נכח בעם ישראל בתקופות שונות. אז ככה יוכי ברנדס, לא הבאנו אותה כאן, אבל היא כותבת בהומור כזה, שסוף סוף יש חג, שבועות, שלא מבוסס על בכל דור ודור, קמים עלינו לשלוטנו, ומאבקים ומלחמות, ואז היא אומרת, אבל בעצם גם הסיפור הזה של שבועות, גם הוא מאחוריו, יש איזשהו סיפור של זהות, של מריבה, של פולמוס, של מחלוקת, מי שייך, מי לא שייך, אז אנחנו לא באמת רוצות להרוס את החסד שיש בחג השבועות, אבל אנחנו כן מקוות שחידשנו לכם בקריאה של מגילת רות ופולמוס עזרה, והקולות השונים שנמצאים ביחד בתוך המקרא עצמו. אני חושבת שזו הגדלות של הספר הזה, של התנ"ך, שהיכולת להכין קולות שונים ביחד ולאגוד אותם ביחד, שזה קצת החלום שלנו במדרשה גם, היכולת להשמיע קולות שונים ולהתווכח ולחשוב אחרת, ובכל זאת להיות מחוברים יחד. נכון, וזהו, ונסיים גם באיחול לעם ישראל בתקופה הזאת, שיצליח להיות ביחד עם הקולות השונים, ושתנשב רוח של חברות, ושל שיח ככה באמת מכיל ומקשיב. חג שבועות שמח. חג שמח, תודה רבה.